מי? כתבו את השם שלו כאן, אצילי, מה? מה יגידו עשרות. עכשיו? עשרות. מי? כתבו אצילי. אבל אוכל. לא רלוונטי אבל כרגע, אז מה? אני אומר גם הם בפה. בוא, גם, גם אפשרות. מה, אתה משווה? נכון. לא, אז בואו חבר'ה, כשצריכים אומרים שם, צריך שזה יהיה שם ריאלי. אצילי תחת חוזה ב-L.I.N, 1.8 מיליון יורו. אני קורא בכל הרשתות החברתיות, איך קרספו אמר לו שהוא משוחרר. אני לא דיברתי דיברת אתמול עם עומר גורנישט. לא קרה. לא קרה, אף אחד לא אמר לו שום דבר, הוא שחקן של L. כל עוד קבוצת אליין לא תודיע, אל לו שום, אל תודיע לו שהוא משוחרר ויפצו אותו בסכום כסף ניכר על החוזה בעונה הבאה, אין שום סיכוי שהוא יחזור לישראל. אני יכול להגיד, למרות שהיו כאלו שאמרו שלא, כמו למשל בערוץ הספורט, כל מיני כאלו אה, אה, פרשנים כאלו ואחרים, אם עומר אצלי לשחק בישראל, זה יהיה רק במכבי חיפה. זה הקהל של מכבי חיפה, חייב להיות למה שנקרא, אז אני אומר את זה כ, כבנקר. אם זה יהיה בישראל, זה יהיה רק מכבי חיפה. כרגע זה לא נראה ריאלי, כי האמירתיים לא נראה לי פראיירים, שגם ישלמו ל-1.8 מיליון יורו שהוא צריך להרוויח, וגם יאבדו את הכרטיס שהם שילמו 2 מיליון יורו בחינם, כי מכבי חיפה לא תשלם על הכרטיס. אז מה... ואז יש, אחרי שגם זה ייפתר... אני רק שאלה. צריך גם סוגיית מיסוי לפתור אותה. למה שלא תשלם את הכרטיס? איך? למה להגיד, לקנות שחקן כמו אצילי במיליון יורו זה לא רע? אז קודם כל, יכול להיות שכן, אבל אתה צר שנוסף על הקנייה, יש פה עניין של מיסוי. מיסוי זה כבר אצילי, זה לא... לא, אבל הוא לא פראייר. בוא אני אסביר. מה, למה שיפסס כמה מיליונים? אני אסביר, אני אסביר. איש הספים. כי אנשים לא מצליחים להבין על מה אני מדבר. חבר'ה, בוא, אבל בוא נעשה את תן לי דקה, תן לי דקה, אני אסביר. אצילי עכשיו הרוויח 1.8 מיליון יורו. בדובאי אין מס. כל הכסף זה לכיס. אם אתה חוזר לישראל, אם נניח הוא היה משחק בספרד, ושם המיסוי נגיד 30%, הוא היה צריך להוסיף חלק מן הכ אין מס, כל מה שהרווחת, כל יורו, אתה צריך לתת חצי יורו למדינת ישראל, בסדר? עכשיו נניח שייתנו לו... כלומר, מיליון... 900,000 יורו. כן, עכשיו נניח שייתנו לו מיליון וחצי יורו, יגידו לו, קח פיצוי ותלך, על החוזה של העונה הבאה, במקום 1.8, קח 1.5. זאת אומרת שעומר אצילי מחזיק בכיס, 3.3 מיליון יורו, הוא צריך לחזור לישראל, הוא צריך להיפרד, פלוס מינוס אולי עשו לו קצת הנחה, 1.5 מיליון יורו. עכשיו, בואו נגיד שמכבי חיפה אומרת, תשמע, אתה יודע מה אומר? אתה חשוב לנו, אנחנו ניתן מיליון יורו כמענק חתימה, שזה ישלם לך את המיסוי, אוקיי? כל יורו שאתה רוצה לתת לו בנטו, עולה לך שניים. זאת אומרת, אם מכבי חיפה רוצה לשלם לו מיליון יורו מתוך המס, היא צריכה לשלם לו שני מיליון יורו. אז מה זה אומר? שאם אף אחד לא יגלם לו את המס, אצילי צריך לשחק בחינם בישראל שלוש שנים. רק בשביל לחזור לנקודת ההתחלה שהוא נמצא בה בקיץ. הסכם שלו במכבי חיפה 600, שלוש שנים בשביל להרוויח 1.8, בשביל לחזור לנקודת ההתחלה שהוא נמצא בה היום. חבר'ה, זה לא ריאלי, אף <אח> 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 אחד לא יוותר על סכומים כאלו של כסף. דיה סבא ויתר בין מכבי חיפה למכבי על, על 100 אלף דולר. זה משהו שהגיוני, עומר היינו מוותר על זה, אני אומר לכם. אבל על 1.8 מיליון? מה פתאום? אין סיכוי, הוא יישב שם עם, עם הגמלים והוא יעשה טיולי, חבר'ה, צ'רטרים על גמלים דברי. לישראלים שמגיעים לדובאי, ולא יחזור לפה בבית צדק, מה הוא פראייר? כן.